ראש הממשלה נתניהו נחת אמש בוושינגטון לביקור המדיני והמשמעותי מאוד בבירה האמריקנית. מחר בערב, בתשע שעון ישראל, הנאום בפני שני בתי הקונגרס. וכמובן, אחד הנושאים העיקריים שמעסיקים את נתניהו והמשלחת זה נושא החטופים, משפחות חטופים רבים שהצטרפו גם הם למשלחת הישראלית הרשמית, ביניהם גם נועה ארגמני ואביה. הדבר הזה שהוא מובן כל כך, טבעי כל כך, אחת שהייתה בשבי למעלה מ-200 ימים, מחולצת משם בגבורה רבה, באה להשמיע את קולם של החטופים והחטופות שעדיין נמצאים בשבי החמאס, דווקא היא מקבלת כיתונות של ביקורת מהשמאל הרדיקלי הישראלי. בצורה המכוערת ביותר זה מובא בציוץ שמצייץ אורי משגב ועיתון הארץ. הוא אומר, נועה ארגמני ואביה צריכים להתבייש בהסכמתם לשמש תפאורה בטיסת הזוג המטורלל והמחוייך הזה. בדיוק בבוקר שבו התבשרנו על עוד שני חטופים שיתרם מזלם למות בשבי ולא לטוס לוושינגטון עם מפקיר החטופים. בושה שלא הייתה כמוה, קודם כל של הזוג המטורלל שחטף וניצל אותם, אבל גם שלהם. אורי משגב, ללא מילים, מאשים את החטופה נועה ארגמני ואת אביה בכך שהם נוסעים לוושינגטון לקדם את עניין החטופים. עד איפה הטרלול הזה של שנאת ראש הממשלה נתניהו תגיע? כבר החטופים לא מעניינים? כבר לא צריך לשרוף את המדינה? איילון כבר בסדר? מכוניות יכולות לנסוע? רק כי ראש הממשלה החליט לקחת איתו את נועה ארגמני? תגידו, השתגעתם? לאן הגעתם? הסיכה הצהובה שאתם עונדים עליכם זה רק תפאורה לזה שאתם רוצים להעיף את נתניהו מכיסא ראש הממשלה? בושה וחרפה. הבושה היא עליכם. עם ישראל שומר את זה, זוכר את זה, ולא ישכח את זה לשנים רבות.